עוברים לשלב של הקידושין. חתן יקר, אני פונה אליך ורציתי לשאול, האם הבאת במה לקדש את הכלה? אולי עם הרכב שלך בחוץ? לא, הבאתי טבעות. הטבעת שווה פרוטה? שווה פרוטה. הטבעת קנית אותה מכספך? בוודאי. אתם יודעים למה מקדשים בטבעת? טבעת עגולה, אין לה זוויות, אין לה פינות, מרמזת על החתן, דור היקר שלנו, שיעטוף את הכלה ללא גבולות, ללא פינות, ללא מעצורים, אמן. רגע לפני שהחתן מקדש אותך, רציתי לשאול אותך, האם את בטוחה שאת מסכימה להינשא לו? בוודאי. איפה מחיאות הכפיים שלכם? אז לך לא נותר אלא להביט בעיני הכלה ולומר לה במלוא העוצמה והרגש, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת. שעה טובה ומוצלחת.